ברגעים הכי יפים של החיים מתחבקים ומסתכלים נעמה, תגידי, את רוצה להיות החבר שלי? רק ליום אהבה? נהיה חברה וחברה? אוקיי. לא? אוקיי. אני לא צריכה חבר. אני עצמאית. אני פמיניסטית. אני ארשום בפייסבוק מי פנוי לאהבה. מישהו פנוי ליום האהבה ורוצה לצאת איתי. מלא בכי שמישהו ירצה. מצוין. פרסם. אולי אני אצא עם החבר הגיי שלי? תגידי, שירן, למה תמיד ביום אהבה יש בקניון פשוט כל כך הרבה זוגות? אני באמת לא מבינה את זה. אני אתחיל עם רון, הוא בדיוק נפרד מחברה שלו. גם אני רוצה חבר. לא מאמינה שאפילו לטיילור סוויפט יש חבר חדש לחורף? מה? יופי, היא מתחתנת. מתי? ביום אהבה. וואו. Forever alone.